ישיבה הולכת תספורת מעליות. זה תספורת של גוי, של יהודי? גוי. תספורת שוקו וניל. זה יהודי או גוי? גוי. בלורית זה תספורת של יהודי או גוי? גוי. מכנסיים צמודים כמו נקניקיה מסלוסי. זה גוי או יהודי? זה גוי. שתי מקלות של מטאטא של סנוקר הולכות. אדם גנב! אדם גנב! מה יש לך? למה את בוכה? אין לי מושג. אוי! מה יש לך? גרביונים עם כוכבים. שמעתם? פעם כוכבים חשבתי רק בשמיים. הם ירדו לגרביונים. משקה חדש יצא. פסיפלורה משוגעת. ראשי תיאבון פסיכי מטומטם. גימטריה אבל. יש כאלה צועקים. צועק!